יש דברים גדולים, דברים יפים בדרך. תגיד לי, יוסי, תן לנו טיפ, בתור אחד שבאמת, באמת, באמת לא יכול לצאת מהבית, כי אתה בקבוצת הסיכון, איך אתה מעביר את הזמן בבית? ועוד אתה רק אתה ושולי בבית. נשבע לך, כל היום אני בטלפון, עונה לתגובות של האנשים, אני לא ידעתי באמת כל כך הרבה אנשים. אני יכול לדמיין אותך עונה לתגובות, זה כזה משהו כזה. זה כזה משהו כזה. נו. לא, לא, אתה יודע, זה חיי... אני אוהב אותך. למה זה לא? זה לא... שולי! שולי, זה לא עובד! תקשיב, אתה יודע, אתה יודע, בחיי לא חשבתי, נעצרת? אתה שומע? כן, חזרתי. אתה שומע? כן, אני שומע, אני לא חשבתי שיהיה לי כל כך הרבה אנשים שאוהבים, אתה יודע, אני לא ילד קטן, לא בחור צעיר כמוכן. עולם מלא, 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 מלא. ואנשים, חבר על הזמן, לא, לא האמנתי. חשבתי, סתם. תשמע, זה כיף, זה כיף. הכמות האהבה זה משהו... כן, כן. אומר, יוסי, אודליה עשתה לנו מערוף על הראש ופתחה לה... חברים, חברים, רגע, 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 אבל... רגע, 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 רגע. אגרלה! על אייפון אקסס מקס! לא, לא, תגיד להם חדר ויו, חדר ויו נותן. חדר במגדלי, כל מה שאתם צריכים לעשות, זה אחרי שהלייף נגמר, אתם הולכים לתמונה האחרונה של אודליה, ואתם רושמים לה בוגדת, בוגדת. מה, היא פתחה עכשיו שם? היא פתחה לייף. כן, לא נורא, בסדר, לא נורא. תגיד, מה עם החברה? אתה בקשר איתם? אני בקשר עם כולם, תקשיב. עם אסיף אני יודע. עם אסיף, עם ירדן, עם אודליה, עם גדי. גדי, כמה אני וגדי מלרלרים? כל לילה אנחנו מלרלרים לפני השם. באמת? בטלפון? בטלפון, שעות, שיחות שעות. באמת? רק לרלורים, רק שיחות. אתה אומר, אתה רואה איזה גדי? זה גדי, זה גדי, זה... לקחת... בחיי, אין, אין ענב, אני אומר לך, זה הוא... מה שאתה רואה ממנו, זה חצי משהו, אני קלטתי אותו, קלטתי אותו, אני יודע. יוסי, תראה מה תגובות חושבים לנו, אנשים פה מעדכנים אותנו, כמה צופים יש בלייב של אודליה. אז מה הם רושמים? הם לא רושמים שיש 600 צופים, הם רושמים 600 בוגדים. עוקרי ישראל. עוכרי ישראל. עוכרי ישראל. עוכרי ישראל, עוכרי ישראל. אני אוהב. איזה כן. כפרה. מה עם תקווה? אתה מדבר איתה? אתה... ככה, ככה. תשמע, אני חושב שזה... לא שזה בסדר שלא להיות חבר של כולם ולא להיות זה. אין לי שום דבר, כאילו, אתה יודע. נכון, נכון, נכון. נקדם או זה פשוט לא יצא. וזה לא שלא יצא רק מהצד שלי, גם מהצד שלהם לא כל כך יצא אינטראקציה, כאילו, עם ליאור ותקווה. אני פחות בקשר, אבל אתה יודע, לא מעט... אבל זה טבעי, זה טבעי. לא יצא, כן, טבעי. לא, לא, לא. בוא נגיד לך מה קורה. בתוך הבית היינו כמו משפחה, בסדר. אבל כל אחד יצא לבית שלו, לעיסוקים שלו, כל אחד. אבל יש לו את המשפחה שלו, את החברים שלו, את הכל שלו, אתה מבין? כן. זה טבעי. לא לקחתי את זה ללב, כלום. אני מלמעלה מהמרפסת רואה את כולם, הכל בסדר. כן. כפר עליך, אוהב אותך, באמת. אם אתה רוצה לחזור לאודליה, אין לי בעיה. לא, אבל יוסי, אנחנו כן נבעת אותך, זה משהו שאנחנו כן נעשה, אתה מכיר את הפורמט? כן. נעמת לנו מאוד, אני חולה עליך, אני שרוף עליך. יוסי, אתה חיים. הנה, גם שירה מוסר אותך שאתה חיים. תודה, תודה, תודה לכולם. חיים, יוברים. אבל... בוא, בוא, חיים פעם אחת! ואנחנו גם בעטנו את יוסקי. כבר עליו. ירדן בלייק אצל אודליה. כמה בוגדים? חבר'ה, כמה בוגדים יש אצל אודליה? כמה... אני רוצה מספר. אני רוצה מספר של הבוגדים אצל אודליה. אתם מוזמנים לרשום לאודליה שהיא יכולה לחזור אלינו ללייב. בואו נראה את מי אנחנו מצרפים. עד שזה.